נדי, אולי הוא עוד צעיר אך כבר נוהג. נדי, אם הפעמון עיקר גם אתכם לטיול נפלא באגדות. בוקר טוב. בוקר טוב, אדון חלבן. בוקר טוב, חתולה ורודה. לארץ הצעצועים, נדי, נדי. לא, הזנב שלי נעלם. הוא בטח נפל מהמכונית שלך. אני רוצה שתסיע אותי הערב למסיבה. מסיבה ביער האפל. אני חושב שאני לא מעוניין. אתן לך שק מלא מטבעות זהב. אם תסי וטובי באוזניון ושאר חברים, אז קחו איתנו טרמפ לארץ הצעצועים. נדי, נדי, נדי. בעצם המסיבה היא רק תרוץ. שדונים מרושעים, זאת גניבה. קדימה, במפי. מה אתה עולה עליי? מה תרצה לארוחת הבוקר, נדי? תרצה אולי לאכול ביצה קשה? תודה, אוזניון. מה דעתך על שתי ביצים קשות? הכל התחיל שהלכתי להופעה של תיאטרון בובות. ישבתי ממש מול הבמה כדי לראות קול, וככה פגשתי טיף וטף. אתם כבר מכירים אותם? עוד מעט הם יפסעו את צעדיהם הראשונים. עוד מעט יתחילו השאלות. זה הזמן להעניק להם את התשובות. לפתוח להם דלת לעולם עשיר של ידע, דמיון, בידור והנאה. מגיע להם מקום שכולו שלהם. מגיע להם להיות בידיים טובות. ערוץ הילדים, מקום טוב לגדול בו.